שמש, הבינלאומי השופט היורוליג, עם הכדור במרכז המגרש, סיצ'ר מקונום, כבר בתנועה, מתחילים. אדם אריאל. קופורד עם החדירה הראשונה, איזה סל גדול, עם הפאול הברור. הלך יפה של קופורד. בכלל לא הסלשר הזה, או החודר לסל הזה הקלאסי, אבל הפעם הולך חזק עם יד ימין. נכון, התרגלנו בחולון לראות אותו. דיפ קורנר, שלשות, קצת פוסט-אפ. לקח את קמרון דיאנג פה לסל בכזו קלות. אחד הווטרן, אם לא הווטרן, קרופורד, בן ה-34. 3-0 לרמת גן, אחרי שניות בודדות של כדור סל. פועל חיפה מחפש את נקודות ראשונות במשחק הזה. כמעט מאבדת שם, ידיים טובות, זה הכל. תשמע, אנחנו רואים פה מצ'אפ מעניין בין קני בויטון, שכבר היה בארץ, גיל. כן. עוד בימים שאני אימנתי, הוא היה בוגר פלורידה, אבל עזוב, אני מסתכל על הכדרור שלו ומשהו לא שקט לי שם. אז או שהוא פצוע, או שהוא לא בכושר, קנדל מקולום לחץ אותו. הנה מייל, מוותר על שלשה שהוא בדרך כלל לא מוותר עליה. נותן את זה למקולום, אמרת בוינקון בארץ, שחק בברק נתניה. וגליל עליון באותה שם. 2013-14, כן. ואז כן, עשה את המעבר לגליל. הנה קרופורד, זה כבר סוף שעון, מקולום חופשי. יולי וורקמן דורך שם על הקו, השופטים מזהים. בת גן מגיע אחרי שספקה את הסדה הראשון, מבנה הרצליה, שהיום מפסידה לקריאת אתא, זה היה כל כך מתרבב. זה היה 86-88, של חתיכת קאמבק להרצליה. אותה קריאת אתא שניצחה את הפועל חיפה במחזור הקודם, בדיוק, בחיפה, בדיוק. שזה... תכף נגיע גם לזה. עשית את זה כבר... עשיתי את הפלונטר, אריאל, גם הוא בפלונטר, מייל, קצר, ריבאונד חוזר אליו, קצת מועד, ועודף את הכדור הזה דווקא לשחקן חיפאי, וקולום עובד יפה בהגנה, ועכשיו הוא רואה את מיילס באלכסון, רואה את אדם אריאל מגיע, מעדיף, הנה דרך, שחקן שלישי, אדם אריאל, איזה שחרור מהיר של כדור. ראית, הם יודעים מה הם רוצים, פינה ואקסטרה פס. דברים שאתה מקווה שאתה מסק פעמיים בשבוע, והפרגון הזה שאתה נמצא הרבה ביחד. הנה קמרון יאנג. על אדם אריאל. כדור שלו לא מדויק. מקולום. המנוע, אולי שחקן, שחקן עם סטיבנס בצבע, יותר חשובים שיש למערך של טרנר. עכשיו הוא נותן למיילס, מהפינה. די עם הגאנרים של רמת גן, עוד לא, ממש מדייקים. כן, אבל אפשר לפתוח משחק טיפה אחרת, ללכת קצת, אתה יודע, ראינו את החדירה של קרופורד, היה סלקל, לך קצת לצבע, תפיל קצת את אמין סטיבנס. פועל חיפה, אמרת, נכנעה לעירוני קריית אתא, 86-100. ברוממה, אולי 22 איבודי כדור, גם במשחק הזה כבר יש לה כמה. זה אחד האמת. הנה קרופ. אריאל. סטיבן. זה מקולו. עם התנישה, עם החדירה, עם הזריקה המוזרה, עם ההחטאה וכמה. היו לנו שלוש נקודות תוך שלוש שניות בערך, ומאז עברו שלוש דקות כמעט. ולא ראינו נקודה, לא לאלה ולא לאלה. הנה יאנג. רוצה לקחת את אדם אריאל לסל. שם את הכדור הזה יפה מאוד עם הלוח. אנחנו ראינו אותו כבר, סקורר אדיר, סקורר, יכול לעשות את זה בהמון דרכים. קצת רוצים לראות יותר את החיבור לקבוצה, איך הוא ובויטון מפעילים את העסק הזה. דרך שלושה מתכווצים על סטיבן, זה משאיר את מיילס חופשי, מתישהו גם יקדע את הזריקות האלה. איזה יופי, מפנק אותו עכשיו בקולום במסירה נהדרת, ואולי ככה להכניס את מיילס למשחק. כי העונה של מיילס... בדיוק, הוצאת לי את המילים מהפה. קומסי קומסה ואני עדין איתו. בואו נגיד, אני אקח את זה אחרת, בחולון הוא לא היה מכתיב שלושת הזריקות האלה. פינקני נותן את הכדור הזה עכשיו ליאנג, הוא לרגע פנוי, ומעניש. תגיד לך, סקורר אדיר. כן, כן. חדירה,
גארד גדול, מטר 98, הוא רחב, 95, 6, איפשהו שם. הנה מקולום. קרופורד מחפש את סטיבנס, וואקמן, יפה מאוד, צופה את המסירה הזאת. רואה את צדיק ביי. עדיין עבירה, צדיק ביי. עוד לא הזכרתי את השם שלו, אנחנו 4 דקות בתוך המשחק. טיילר ביי כמובן. חשבתי פה שתי שמות, טיילר ביי, שהוא מוביל את הקבוצה ב4 קטגוריות, בנקודות, בריבאונדים, בחטיפות ובחסימות. עוד לא נגע בכדור. 4 דקות של משחק. פינקני. יאנג רוצה את הכדור, קרופורד לא נותן לו, אבל פינקני. נקד את העבירה מסטיבנס. 5-5 אחרי 4 דקות של כדורסל. חבר'ה מתקשים לשים את הכדור בטבעת באופן כללי. אבל אישושים, רק התחלנו. בוינטון, גם הוא שם שלושה ממרחק. הוא הסיפור שלו שהוא יצא מפלורידה, זה היה סיפור הקליעה. לא יודע, אני כל פעם שואל עד כמה הוא רכז, אבל בקדנציה הזאת, בוא נראה. שלושה שחקנים עם רסטות בהפועל חיפה, לא יודע מה זה אומר. זה סטיבנס, זה עמית סטיבנס. אני יכול להגיד לך ששני שחקנים עם רסטות עזבו את הארץ השבוע. מוטלי וספידי סמית. כן, אחד נעלמו עקבותיו. השני עוזב. עזיבות מעניינות, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אתה יודע, משמעותיות אחת לכל קבוצה. באנגולה גם היו רסטות. היה לו אפרו. אפרו, אוקיי. אוקיי, גם תסרוקת שכזו, אבל הוא, אתה יודע, לא ממש היה בתוכניות מתחילת העונה, שני האחרים היו גם היו, והם כנראה היסטוריה מבחינת הקבוצות שלהן, הפועל תל אביב והפועל ירושלים. הנה איש רסטה אחד יושב, אהו בוינטון, 33, צרפת, טורקיה, רוסיה, 5 שנות בסין. יאללה, הפועל חיפה. זה הוא ופינקני וקמרון יאנג הגיעו בחודש האחרון. בתקופה שחיפה, המפרץ והצפון נמצאים. שפו. תודה רבה. שפו לגמרי. וללא ספק מפיחים רוח חדשה בקבוצה הזאת שמתחת העונה המון סימני שאלה, בלי קשר למצב, אבל עם קשר למצב. זהו אובר. גם אותו עזב איזשהו... יופי של מסירה של אובר, סטיבנס, עזב חבר גארד שעבר לנתניה, לא הוא איתי מושקוביץ. ששיחקים פה בגליל ביחד, אנחנו זוכרים כמה אהבנו לראות את שניהם שם באותה עונה. 9-8 רמת גן, האם היתרון חוזר לחיפה? וורקמן נועל שם בתוך הצבע, גרשון שנכנס, לא מצליח לעשות לו מסירה, אבל כן נותן את זה לטיילר ביי, שמחתי. עכשיו יתרון מספרי ללבנים, עד שטיילר ביי מגיע, אובר מחפש את השחקן הפנוי, זה מייל! איזה כדור ענק עכשיו. בזווית שלנו אנחנו רואים את אובר, הוא יודע, הוא רואה מקילומטר, שמייל חותר, חכה קצת. נותן לו כדור לדם. גם בשבוע שעבר נגד בון, אובר נכנס ועם כמה אסיסטים, הצליח, איך אומרים, לעורר את הקבוצה. גרשון נותן כדור מצוין, פנימה לפינקני. כדור הזה יישאר את הפריפה, ואלעד חסין אומר, איך זה לא שורקים פופאו? מה? למה לא? אפרופו אם אתה כבר אומר עמית גרשון, והזכרת אותו בקונוטציה של אדם אריאל, אז קליעה, אז קודם כל בוא תראה את המסירה הזו של אובר, הקנה קצת טיילר ביי נרדם, הנה עוד פעם, הזווית הזו, איזה מיני נו לוק שכזה, אבל בוא נלך רגע לעמית גרשון על אדם אריאל, עמית גרשון שם את הכדור על הרצפה קצת יותר טוב. עכשיו הוא משתחרר לקליעה. תקשיב, אני... טוב, אני אוהב קלעים, זה אתה יודע. אני מחזיק ממנו כטופ-טופ גאנרים בליגה הזאת, יחד עם אדם אריאל דרך אגב. ועכשיו נשאיר כדור נהדר ליעל מלמד שחודר. כיף לראות גם בגילו המתקדם את אדם אריאל, איך הוא מפתח דברים במשחק שלו. גם את החדירה, גם את הורדת הכדור לרצפה, גם את הדישים. אלעד חסין העביר את הקבוצה לאזורית, וזה מה זה מבאס פוזיישן ראשון לקבל לאפ. גרשון, אומר זוזו, אני לוקח את מלמד אחד על אחד, או זורק לו מעל הראש. יופי של כדור לשחקן פנוי. מדויק, עכשיו אובר, אחד על אחד, מול ביי, רואה את קרופורד שמגיע, וגם את מלמד, לא יוצא כלום מהשקפה הזאת. 3 הפרש רמת גן, 3-23.
לסיום הרבע הראשון, אווירה. זה, אני מבין מה שאלת חסין אומר, אומר, אבל... מה הוא אומר? הוא אומר, אין דברים כאלה על השריקה הזאת. תנאי אסרו כל כך חזק, שהיה שם איזה מאבק על לעטוף אחד את השני, ופינקני, אסור לו לקבל עבירה שכזאת, השחקן שעוד לא תפס את הכדור בכלל. אובר לסרור. מרים את השלשה. זו אסתטיקה. קודם כל, שלושה ראשונה לרמת גן, אבל לאובר יש את זה, הוא תווכלס, הוא איום מתמיד, הזריקה ממרחק, בין היתר. הנה ביי, שניים עליו, גרשון, תרשום, אתה יכול לרשום. בסוף זה אוטומט, אני אומר לך, גם באנו לפה מוקדם, אתה ואני היום, הבן אדם לקח זריקות בחימום קשות בכוונה. עם שניים עליו, מישהו מטשטש לו את הידיים, בסיבוב, עם כדרור, לא ראיתי החטאה אחת. כן, אבל למה אנחנו עוזרים מסטרונגסייד? למה אנחנו עוזרים מסטרונגסייד? עוזרים קלעי. גם פה הם משחררים קלעי פנוי. אז הולך החוצה מהידיים של דורי אסף, דורי סער. תקשיב, אני מת עליך. אתה זוכר את דורי אסף? בטח. אמרת דורי אסף. לא, למה סתם? אתה רואה, זה לא... דורי אסף אצלי באחת הנבחרות, ילד מהרצליה, מהיר, לוחץ את הכדור. לא המצאתי שם סתם, זה הכל אצלי, אתה יודע... סדיק באיזה שם גדול. אתה מבין איך המגירות נשלפות לי? כן, אבל דורי אסף... סגרתי מהר את שתי המגירות. עזרנו לרמת גן חיפה, זה 16-13, שתי דקות וחצי בסיום הרבע הראשון. הנה ביי, מול סרור. בכוח יהיה לו קשה לעבור את סרור, אז הוא עושה פייד אווי ומחתי. היא חזקה, היא גדולה, סרור. למה אתה אומר? הכי חזקה והכי גדולה שיש לנו. ואיזה התקדמות הוא עשה? חד משמעית. הובר, חצי מרחק, בחוץ. ריבאונד של פינקני. מוריד כדרור, שולח עכשיו את פוינטון. פינקני, כדרור אחד! פה אני חושב שאחרי הפאול היה צריך ללכת לקרוב אולי. אני יודע שבשמונה שניות, כי השעון 24 השאיר 16, הם כבר היו בפיק אנד רול בצד, במשחק המעבר, בלאפ, יופי. קצת בדנמר, קצת בצרפת, דיאנדר פינקני, זה מה שהוא עושה עד גיל, עד שהוא מגיע לרמת גן, לחיפה, בן 24, אוניברסיטת דרום מיסיסיפי. זו שנה שנייה באירופה. כן. ובעונה הקודמת היה בבקנברס, הקבוצה מדנמר שהתוודנו אליה, אתה זוכר? והשנה הוא התחיל בלפורטל, אני זוכר שהוא חתם בתחילת הקיץ בהפועל חיפה, ואז התחרט, הבריז, אבל לבוא בימים שכאלה, אז... תראה, בסוף, האנשים, השחקנים הללו, אלה שבאים לשחק כאן, ניזונים, כל מה שצריך לשכנע אותם זה שהם יהיו ניזונים לא מהתקשורת, אלא משחקנים שמשחקים פה או שיחקו פה בתנאים הללו. ואז כשאתה מגיע, ואתה באמת רואה שהשחקנים צדקו, חבר שלך, לא חבר שלך, בטח מישהו שמגיע מהמדינה שלך, מהאוריינטציה שלך, אז אומרים, אוקיי, אפשר לנהל פה ליגה, אפשר לנהל פה שגרה ספורטיבית, אפשר גם לקלוע שלשות, זה לא קורה לרמת גן היום, אחת משבע, בצד השני שלוש משש. פינקני מוסר דווקא לסרור, עכשיו ארבעה מול שלושה בלבן, מייז מגיע כטריילר, והולך למקולום. מקולום ללא נקודות עד עכשיו, 0-3. אובר. מייז חופשי. מסל של אובר. עזוב את המסירה, הוא גם עשה מיני חסימה קטנה. בדיוק, פינה אותו, שם את הכדור על הרצפה. אחלה אובר. חיפה באופציות שהם יכולים גיל יורדים לאזורית. כשאתה לא יכול, כמו הסיטואציה הזאת, אז הם באישית. טיילר ביי, לא מדויק. הוא אחת הבעיות במשחק שלו, הקליעה, לו הייתה לו קליעה, הוא היה במקומות אחרים, למרות במשחק האחרון הוא כן קלה ארבע שלשות. אובר, רוצה את השנייה שלו, זה קצר. רוזנבאום שנכנס, לוקח את הכדור החוזר. שתי שלשות יש לאיש עם הכדור. אנחנו על... שעה אחת, מסתבר שהזריקה הראשונה שלו הייתה שווה שתיים. תודה לאיש הסטטיסטיקה שלנו, עושה פה עבודה נהדרת, לא עבירה של כל. נראות לתת, מצבנו. יש אחת לתת לחיפה וזהו. חילופים
סיום של שניות אחרונות של רבע, אז נכנס פלג ברמת גן. פולג, סליחה. עומר פולג, כן. הגיע בטרייד המפורסם על מושקוביץ' מנתניה. בדיוק. גם חתיכת קריירה כבר יש לו, מבחינת החלפת קבוצות לפולג. איפה הוא היה? היה ברעננה ובאקדמיה בארצות הברית ובמכבי קריית מוצקין ועוד השרון ונהריה ונתניה, כמו שאמרת. ורואה את גרשון מחליא עכשיו מן הקו. שניידר, איתי שניידר, הוא ייכנס בפועל חיפה. אלכס סובל נמצא על הפרקט, מספר 31 באדום, מתאזרח לחצי דקה האחרונה של רבע. 19-15 רמת גן, כדור ביד, זה אובר. דיברנו על פאול לתת מקודם, האם משתמשים בו? סער לשלשה, איזה יופי, כמו שכתוב בספר. עכשיו כדור אחרון לחיפה כדי לרדת להפסקה בין הרבעים בפחות משבע הבדל. 4 שניות, 3 שניות, הזיטיישן של גרשון, אין עבירה, יש זריקה בזמן. אובל מניח את השתיים, והרבע הראשון מאחורינו, 22. הדפסים מנוסה יותר, יותר שנות אימון. אבל השנתיים, שלוש, ארבע של ברנר מאוד מוצלחות. בוינטון. פיק אנד רול עם סובל, סטובב, נותן את זה לגרשון. ריבאונד, אריאל. סטיבנס, יש לו פה 4 נקודות, אנחנו כביכול משחק במעקב סטיבנס. 4 נקודות, 2 ריבאונדים ב6 דקות. 14 חדש, כדור הזה פוגש רגל אדומה. תשמע, אנחנו ראינו את רמת גן בשבוע האחרון. פעם אחת אתה שידרת אותם בהרצליה עם הרבע הרביעי המפורסם, ואז המשחק בבון, שהם פתחו והם היו בפיגור, כבר ברבע הראשון היו שם 15, לא הסתדרו עם האינטנסיביות, אני לא יודע אם זה סחבו את הטראומה מהרצליה, אבל עכשיו, תראה, אתה מרגיש שהם יותר מחוברים, הם יותר שוטפים, הם יותר אגרסיביים. המשחק ההוא מול בון נגמר רק ב-8, מינוס 8, 78, 86 בצ'כיה זה היה. לומדים מזה. היו בפיגור גדול, תשמע, המצב של הבית הוא כזה שסביר להניח שבון ואייק אתונה יעלו, ואז הם יאבקו עם ריגה על המקום השלישי שיקח אותם לפליי. עונה הראשונה, מתחילים לבנות מסורת. אני אזכיר לך מה קרה לחולון בעונה הראשונה שהם באו לבי-סי-אל, אתה זוכר? בוודאי. אז זה לוקח זמן. אפרופו חולון, מחר. לא, יום רביעי. יום רביעי, אתה ואני. עם הרימץ' מול איבוקיה, אותה קבוצה שחולון נדחה, כיוון ששיטת הבית בשלב הבתים ב-PCL זה שבעי. זאת קבוצה ששיחקת איתה בסוף הסיבוב הראשון, אתה פותח איתה בסיבוב השני, מולה, בבוסניה. איבוקיה הפסידה אתמול בליגה האדריאטית, לבורץ, אנחנו עוקבים, נהיה מוכנים למשחק, בואו נקווה שחולון יבואו, יעשו את זה. אלעד חסין עד היום היה שומר אזורית 2-3 עם גארד באמצע. פתאום עם ההרכב הזה הוא שומר 3 מלפנים, 2 מאחור, נקודת תורפה פינות, חוטפים את השלשות בפינות. עכשיו 4-1. רופורד משאיר יופי לאדם אריאל. פסק מה של אלעד חסין. כי ההפרש הוא דו ספרת די. יש פסק מן של חסין, אבל הוא מתלונן על זה ש... למה אתם נותנים אנד וואן? בואו נראה. נכנס לו ככה קצת בגוף, ביותו באוויר. מגע כזה כשהוא באוויר, אתם לא אהבו את זה. כשיחזרו, תחזור להקבוצות פסק הזמן, אז ילך אדם אריאל לעוד זריקה. אנחנו רוצים לברך את סופי 5 גם סופי 5 גולד. אנחנו עם דקה ושנייה בתוך הרבע השני. המשחק הזה נפתח עם שלשה של קרופורד. עבר לרגע ליתרון קטן חיפאי, אבל רמת גן התחילה להשתלט כשהשלשות שלה התחילו להיכנס, כי אחרי 4 החטאות הגיעו 4 שלשות מוצלחות
חמישה, שבעה ניסיונות, וזה זו כבר המתגן שאנחנו מכירים. פול חיפה איבדה מול קריית אתא 22 כדורים, שזה חמישה יותר מהממוצע שלה. בינתיים במשחק הזה היא כבר מאבדת ארבעה. לא משהו. קריית אתא עשו ניצחון גדול הערב, בבית, בתקופה הקשה הזו. קודם כל סקור גבוה, ובית גדול כי 15 הפרש, וגימל, הקבוצה טובה כמו הרצליה. בדיוק, על הרצליה, באו וניצחו, הביאו שם השחקן את סמית, קריס סמית, שינה עוד איזה פורוורד אתלטי שנותן מימד של פיזיות, גם שבון לואיס. בהחלט. לא שבון שילץ, שבון לואיס. בהחלט. שנתן 31 לפול חיפה. שהיה שם כבר פעם. בדיוק, בא, הכניס להם. אלעד בנטוב נותן במה ליובל שניידרמן, גם היום הוא החזיר לו ב-14 נקודות. נכון. יפה. זה מאוד, רז אדם תרם 11. הגיעו ל-90 וכמה? 93 נקודות? מאוד מרשים. גם עמד גם בקצב של 90 נקודות, כי היא כבר ל-28. ב-11 דקות של כדורסל. וזה נחמד ומרשים מבחינתה. מה אתה אומר לגבי קהל? יכול היה לבוא יותר? אני מבין את המצב, אני מבין, אבל דווקא אולי בגלל רמת גן, אם אתה יודע, זה בנושאים קרוב. כל פעתי הפארק הלאומי. מסכים איתך. אתה יודע, לפחות בתקופה הזאת, באזורים האלה במרכז. והקבוצה, אתה יודע, אטרקטיבית וכיפית, ויש מה לראות. הנה סטיבנס, מפה יודע לעשות נקודות. שהפעם הכדור הזה לא נכנס לו, גם את הרצליה היו לו בעיות של אחוזים. רוזנבאום במעבר. אין לו את זה. ואיבוד כדור. לא הבנתי את מקולום שחיפש שחקן פנוי, אתה יודע, מספיק שהיה זורק אפילו קטנה מטר קדימה, הוא היה לבד. אז מה נחשב כן בדיוק. קצת שני, אולי פחד שמישהו יבוא קרוב לסל, לתקבוצה יריבה. סך הכל איבוד כדור שני של רמת גן, תחיה עם הסטטיסטיקה הזו בשלום. בוינטון, חפש, מוצא את יאנג. יאללה, ביי לא מצליח לקבל את הכדור. סוף שעון. בוינטון, אין לו ברירה. אין אין אאוט, סטיבנס על הכדור החוזר. קולום, בפינה זה קרופורד, מעדיף, קולום, את הפיק אנד רול עם סטיבנס, בשביל לחדור, בשביל להרים, לא! איזה יופי, כך פשוט, כך יעיל. לא יודע מה, אני חיובי, אני הולך איתך, איזה יופי, איזה זה, אבל באוזן השנייה אני חייב להגיד, איפה הגנה? איפה הגנה? כן. באמת? טיילור ביי עם האתלטיות שלו. כמה מהלכים, לפחות אחד טוב בהגנה ואחד טוב בהתקפה של חיפה שברינר לא אהב, וגם את ההחטאה הזאת הוא לא ממש אהב, הזדמנות של חיפה ככה לחזור לעניינים במינוס 8. הנה ביי, לא בא לידי ביטוי היום בכלל ביי. רוזנבאום, בוינטון, נותן לביי לעבוד עכשיו מול סטיבנס. לא טובה. רובר ייכנס לכם ברמת גן. טוב מאוד בדקות ששיחק. זהו מקולו. זהו נקודה אחת מלבד יש לו. גם אחרי המהלך הזה, והנה ווקמן. חפש לרוץ קדימה, דרך האמצע, לביי. הוא פנוי, הוא חופשי, הוא מדייק. כמה שהוא שמח שאין אף אחד מסביבו, זה לא קרה כל המשחק. ביי שחקן של מגרש פתוח, אנחנו זוכרים את זה. אתלט על, על. רכז טוב, יפעיל אותו. אתה תגיע למשחק ארוך, יהיה לו קשה. קרופורד בפינה, יוצא משם למיילס. והוא לא שם לב, והנה ביי, מאבד, קולו. יוצא קדימה, עם הזריזות שלו, נותן את זה לקרופורד. זה יפה של ביי שם בהגנה לסגור את הקו, ומקולו מצליח עליו. תכף גרשון ייכנס בחיפה. מקולו, לא מדויק. קרופורד, גם לא מדויק. מיילס, הוא כבר מדויק.
מתי שהוא אמרנו זה ייכנס. אמרת, לא בכדי, זורקים שלשות, קולים שלשות, באחוזים, מובילים את הקטגוריות האלה. בליגה שלנו, 8 מ-13, 38 אחוז. 5 מ-13, 38 אחוז. בצד השני דרך אגב, 3 מ-10. זורקים פחות, קולים פחות. הנה חילוף כפול, סרור על... סרור על סטיבנס, החילוף הידוע, ופה יש עבירה טכנית נגד אלעד חסין. שיזרקו בצד הזה, אלעד חסין. ספי הלך לצד של אלעד חסין, אבל פתאום הבין שזה הפוך. ספי שמש הגיע ממשחק בבלגרד. בבלגרד, כן. מה זה משחק? פנאתינייקוס נגד הכוכב האדום. 6-7 שניות לסוף, שריקה לורנזו בראון על יאגו. גם ככה בכוכב צריך אומץ גדול לשרוק את השריקה הזאת. יאגו דו סנטוס, הברזילאי. אתה רואה מה קורה בין אוהדי והכוכב האדום ליורוליג, עם כל השלטים, עם כל הלחץ, בעקבות המשחק ההוא בז'לגיריס. הלק לקח שריקה אמיצה. הנה האזורית של הבורדו, 3 מלפנים, 2 מאחור. אובר מבין את העניין הזה, יחפשו אולי ללכת לפינות, כי קרופורד שם פנוי בצד השני, בצד שני שר מתחת הסעד. פותח יפה והולך לקו. תקשיב, אני אחזור על זה עוד פעם, גיל. אני אמרתי את זה ואני אחזור עוד פעם לטובת מי שלא שמע. פנייה סרור על הכיפק, אוקיי? אבל צריך לתת קרדיט לשמוליק ברנר על מה שהוא עשה איתו. אנחנו זוכרים אותו בגלבוע גליל. לא יודע, מן רול פלייר, עולה, נותן פצצה, נותן עבירות, נותן ריבאונד, שולחים אותו לקו. בואנה, ראית איזה מסירה הוא נתן עכשיו? שיפר מאוד את האספקט הזה. משהו בריאת המשחק שלו השתפר. הוא גם לא חושב רק, אתה יודע, טבעת ופצצות בהגנה. איזה יופי של חדירה לסל כאן. אני חייב על מה שאמרת. מה אתה רוצה להגיד? שהחיים במרכז עשו לו טוב מאשר אפולה? כי אני אקח את זה אישית. כאילו... אתה יכול לקחת את זה לעיר, אתה יכול לקחת את זה למאמן, אתה יכול את זה לקחת לקהילה, אתה יכול לקחת לטימייטס. לא חסר. ואתה יודע, וגם לבגרות, הוא בחור צעיר בסך הכל. נהיה סרור, אתה יודע, הקריירה שלו מתפתחת. בחור בן 25 בקושי, לייט בלומר, אולי. חכה. So far so good, נהנים ממנו מאוד ברמת גן. ביין נכנס במקום רוזנבאום שלא השפיע על המשחק. שתי נקודות שקטות. קשה לו לשחק פה לרוזנבאום, הוא העלה אותם ליגה עם השלשה פה נגד קריית אתא. נכון, מהפינה. ואז הוא עבר לגליל עליון, ובגליל הוא עבר לחיפה לגיא פודס, ועשה חלק שני מצוין של העונה, וזכה להערכת חוזה. להגיד לך שאני אוהב את הקבוצה של הפועל חיפה, קשה לי להגיד לך, אתה יודע. אנחנו לא אנטי, אבל קבוצה עם... עוד עם לנצברג היו צריכים להיות, יש פה בסובל, ורוזנבאום, שלושה מתאזרחים, ווורקמן, שלושה ארבעה מתאזרחים. אנחנו רוצים רוח אחרת. מגן רוצה להגדיל יתרון של 10, וקצת יותר, עם סרור. צעדים, חבר. וגם, אתה יודע, אוקיי, זה טעסת הצעדים, השופטים חצי התעלמו, חצי צעד אפס, אבל איזה זריקה הוא זרק בסוף? הצעדים האלה כמו היה שהיה בתסכים את המשחק הזה עם המקלות. אתה יודע, רץ איזה סרטון, כן, שלוש מקלות. שלוש מקלות. זה האחרון, אתה מחזיק. קח את זה, קח את זה. לחוץ את הזריקה הזאת, מעל הסל, לא חשוב. רץ עכשיו ברשת איזשהו מהלך של דומיניק ווינקינס, האגדי, שעושה יורו סטפ, ושורקים לו על זה צעדים. ואיך המשחק התפתח מהבחינה הזאת? זה עולם אחר לגמרי, אפשר היה להוסיף היום עוד צעד על היורוסטפ ההוא, וזה חוקי היום. הזכרת את דומיניק ווילקינס, אני לא יכול להירגע מהסרטון שרץ ביורוליג, במשחקי היורוליג, דומיניק ווילקינס ומייק בטיסט מקדמים את הדרבי של אתונה ביום שישי ביורוליג. אתה יודע מה, הרבה אנשים אמרו לי, הלו, זה הגמר האמיתי. שידור ישיר שלנו ביום שישי, שעה 9. ואם כבר הזכרנו NBA, אז הלילה 30 קבוצות, שזה כל הליגה משחקת. למה? כי מחר לא משחקים. למה? מחר בחירות. מחר בוחרים נשיא או נשיאה. אבל היום כל הליגה משחקת, ואנחנו עם כמה וכמה שידורים. רופו דורים שלשה, אנחנו מקיפים את 4 לפנות בוקר, כי זה דני אבדיה עם פורטלנד מול ניו אורלינס, בבי גיזי בלואיזיאנה. קיצור, לילה של כדורסל, כאמור, כל קבוצות ה-NBA, הלילה משחקות. זה עדיין,
של ביי. בוא נסתכל על איבודי הכדור, דיברנו על זה, 7 בדרך ל8-9 במחצית, שזה ממוצע. הלא מחמיא, גם על זה דיברנו. 13 הבדל רמת גן, 43% כבר מחוץ לקשת, 6 שלשות מ-14 ניסיונות, הוא רוצה עוד אחת. כדור הזה, כדור. תראה עם איזה הרכב רמת גן משחקים. יש פה צ'אלנג' על האוט. אני, מהזווית שלי, הזווית שלה, שלך ושלי, דומה לזווית של ילד חסין, אנחנו די קרובים לספסד של חיפה, ואתה יודע מה? מפה אני איתו. היה נראה כאילו יש יותר ידיים לבנות מאדומות, לאחרונה יד אדומה, תכף ננסה להראות לשופטים מה היה פה. תכף נראה. בוא נראה. זה התסרור נגע אחרון. תחת לסל רוצים לראות. הנה. בוא נראה, פריים ביי פריים. אופה, לא יודע פתאום. אולי סרור עדף את זה שם על יאנג? לא, על פינקנים, היד של פינקנים. עוד פעם את הזווית האחרונה. אם אפשר להעיט את זה, השופטים מבקשים. כן. שימו לב, סרור נוגע, זה בטוח, כאן. אבל עכשיו אולי פינקני, פינקני נותן את הקטנה. יפה, אתה נכונה. מסביר יפה, ספי הולך ללד חסי, נכון שסרור נגע, אבל אחרי כן שחקן שלך נגע. ההילוך החוזר הזה יראה את זה באופן ברור. סחתן על גילי, העורך שלנו, וישרי פליים. ישרי פליים ונדב כמובן, שמצא את ההילוך הנכון. גיל, מה הסטטוס של קופורד? הוא כבר ישראלי? חמישה ישראלים על המגרש? כן, אתה יודע מה. איזה הרכב, איזה יופי. תסתכל. הרכב הזה פותח כבר 15 הבדל. מה זה? דוריס הר, יעל מלמד, עם בנייה סרור שם. יאללה, סרור נתן פה פצצה. אתה עומד שם בחסימה הזאת ביום שישי ב... לא. פוינטון לא הבין במה הוא נתקע. אמר, רגע, הקירות זה לא אחרי הסל? מה שמו לי פה קיר לפני הסל? מה זה? במדד הקיר בטון. יאנג, יאנג. עשינו פעם איזשהו דירוג, כמה אנשי ספורט עושה כדורסל אצלנו. אתה יודע, הכנסנו את קוז'יקרו שם, הכנסנו את... את... נו, ברח לי יושב. היה איציק כהן פעם במכבי תל אביב, ו... שחק אצלי בגבד. היה מהפול חולון, איך קוראים לו? ישראלי, נו. לול? לא בלול. רוקני. רוקני. שהקהל ככה... קצת מבסוט. ועשינו, אתה יודע, מבחינת שיר פאוור, כוח אמיתי. סרור או אפטר. ממש למעלה שם בכוח, בפיזיות. איזה יופי, קרופורד שומרת, קאמרון יאנג, מונע ממנו את הכדור. ביי! וזה סרור. לא יצא בקלוז אאוט, לא הפריע. לא יודע עד כמה בסקורטינג ריפורט אתה אומר, אתה יודע מה, אני יכול לחיות עם הזריקה הזו. אתה אמרת 4 שלשות... שבוע שעבר, אבל הם הפסידו. בסדר, עדיין, אתה צריך לרפא את הזריקה שלו, אני מניח. וגם את זו של אובר, שמסתכל על רוזנבאום ואומר, אני לוקח אותו. הנה בני הסרור! הנה אובר. הנה אובר. גם אובר נתן לי קודם סקיפ לפינה ל3. אובר, אובר האל. טוב, שחקן בליגה שלנו, רואי אובר, הוא טופ, טופ אקט. 6 אסיסטים. טוב לך במחצית. 6. שוב פיק אנד רול עם סרור, הפעם הוא מאבד. עכשיו יאנג באחד על אחד מול מלמד. ימינה, שמאלה, שומר יפה על הכדור. נהדר. אמרת סקורר, ראינו למה. קצת שני, 31 נקודות, אנחנו 2 דקות להפסקה, זה לא משהו. רמת גן על 43, אובר, לקרופורד, עוד אחת מהפינה, לא מדויקת. פינקני יודף את זה לאיש הנכון מבחינתו, זהו פוינטון, רואה את יאנג מצד שמאל. מעדיף את ביי. נותנים לו.
מחטיא, זריקות שהוא לא מחטיא בדרך כלל. משחק לא טוב לטיילר בר, 5 נקודות, אבל 2 מ-6 מהשדה, עם 3 עיבודי כדור. לא משהו. אובר, חצי מרחק. איזה רואי אובר. קלאס, באמת. פליימייקר אחד, קלאסי. כמו שכתוב בספר. מה זוכר את הקריירה שלו? הוא התחיל בכלל בלב השרון, ואז הוא עבר לאקדמיה ביחד עם תמיר בלט, ושניהם החזיקו את הקו האחורי של נבחרות ישראל לגיליהם. היה בכפר סבא, היה ברמת השרון, בחולון. אז הלך לחולון. מכבי חיפה. גם ירושלים לקחו אותו באמצע. עוד פעם חולון, גליל עליון, עוד פעם חולון, פועל אילת. מריאל בית הלחמי. נכון. ואז את השנתיים בגליל. ומה שיפה אצלו, בטח בשנים האחרונות, פשוט משדרי כל קבוצה. לא זוכר, לא זוכר את אלעד חסין צורח ככה בפסק זמן. לא זוכר. ואלעד חסין משתולל, פשוט משתולל, אומר ריבאונד, סגירה, חסימה, אתם לא עושים שום דבר, לא משתלטים על כדורים אבודים, לא עושים כאילו כלום. אלעד חסין בן 44, זו עונה שנייה שלו בקבוצה, בקדנציה שנייה. מאמן נבחרת ישראל לגילי עתודה, גיל 20, מאמן במכבי חיפה, אנחנו זוכרים, כבר ב-2010, שנתיים בחולון, מכבי קריית גת אפילו. אילן עמר עוזר שלו, עונה חמישית של עמר במועדון. יש גם מאמן מנטלי, אוהד זוהר. זו תקופה קשה, ובייחוד לקבוצה כמו פועל חיפה שנאלצה להביא כוס אחת. אבל אלעד חסין רגיל בחיפה, וזוכרים לו, היו שני רכזים דומיננטים, פעם אחת היה לו קיינן אבנס, אתה זוכר? כן. גרגורי ורגס, אתה זוכר? ועכשיו אתה מרגיש שהעסק לא מספיק קשוח. סער הרס לאובר עוד אסיסט, בינתיים יאנג לפוינטון. טיילר ביי, 4 עיבודים. יאנג חופשי. ביי על הכדור החוזר. בעיבוד חמישי. הוא מפוזר, הוא מפוזר, הוא לא שקט. 5 עיבודי כדור, זה יותר מאשר לכל הפועל, לכל מכבי רמת גן ביחד, יש להם 4. אנחנו 42 שניות למחצית, שזה המייל זה ייכנס כדי לסגור אותה. אז אני אקח אתכם למחצית. במחצית נהיה עם סיכום של מכבי תל אביב והפועל באר שבע, מה שהשתיים הללו עשו אתמול באחד מנור המבטחים. שאר ענייני כדורסל בדרך שלכם. זה יקרה בעוד פחות מחצי דקה. מעקב אמין סקיבנס, 6 נקודות, 4 ריבאונדים. אתה אומר מחצית שלא מרגישים אותו נכון, זה נכון, אבל מצד שני, אתה מכפיל את המספרים, 12 על 8 במשחק שלם, זה לא רע. קודם כל ראינו עכשיו תנועה יפה בהתקפה, שבסוף מגיע בנעילה שלו והוא קיבל את הכדור בדיוק זמן. בזמן אין אופציה אחרת, אתה חייב לעשות עליו עבירה כדי שלא יקבל. הנה עוד פעם. מיילס לא מצליח להעביר את הכדור הזה פנימה, ובצד השני ממהרים. עיבוד כדור 6 לטיילר ביי, מתוכם 3 בדקה האחרונה. לא יאומן. פסק זמן שמוליק ברנר. ברנר יש לו 20 שניות לעשות פה נקודות, קצת מספרים. אז 12 נקודות לאיזיה מייל. שקט. 9 יש לקרופורד עם 2 שלשות. בצד השני 9 ליאנג. אבל כל השאר 6 ומטה. איך מאבדים 6 כדורים במחצית או 3 בדקה? בואו נראה לכם מקבץ שלא יחמיא כל כך לבי, פה פשוט בורח לו, פה זה הגנה גדולה, אין פה שום דבר. חוסר ריכוז, הוא לא שקט, זה לא המשחק הראשון, אני גם ראיתי אותו במשחק נגד נתניה, המשחק שהלך להערכה, למרות שבסוף הוא התעורר,
שבוע שעבר נגד קריית אתא, אתה יודע, אולי המספרים האישיים שלו היו יותר טובים, אבל הוא באמת חייב רכז שיפעיל אותו, ואני אגיד בפעם השנייה לטובת הצופים שלנו שהצטרפו, די-ג'יי קופר. טיילר טריק ביי, זה השם המלא, 36, זה מספר הבחירה שלו בדראפט 2020. דראפט שלעולם יזכר כדראפט של דני אבדיה. פילדלפיה בחרה אותו, שחק טיפה בדלאס, אז הגיע לנס ציונה, משם עבר דרך הפיליפינים וטיואן. אז אמר יאללה, טוב פה בישראל. קצת פחות טוב במחצית הזאת. יש רודף עכשיו אחרי סער שקצת נתקע ומאבד. הנה רוזנבאום, שניים על אחד, רוזנבאום לבד, נחסם שם! על וורקמן, הולך לקו העונשין. איזה בלגן ב-12 שניות. איזה החלטות לא טובות, כל כך הרבה אנשים. לא, פאול על רוזנבוי, בוא נראה פה, הוא חטף יפה, תראה איזה יופי הולך לסל. יש מצב שהמגע, יש מצב. יש יגידו שאולי רוזנבוי משתמש ביד שמאל, אני אומר, נו קול הזה היה איכשהו, אפשר לבלוע אותו. תכף מחצית, קבי רמת גן תגיד לעצמה, וואלה, אנחנו סופגים 31, אולי 32, 33 נקודות במחצית. אז אנחנו על הסוס, וזה בדיוק מה שקורה. שתי קבוצות במחזור הזה, ארז, גלו 62 נקודות במשחק שלם. שתי קבוצות. אחת זו אפולה, בדרייבין, והשנייה זו באר שבע, ביד אליהו. חשבתי שאתה אומר ז'לגיריס וברזל. לא, לא, אוקיי. בליגה שלנו עסקינן, הופר על הבאזר, בחוץ. מחצית ראשונה מסתיימת, השליטה היא שליטה רמתגנית, לא גמור פה כמובן שום דבר, אבל 45-33 ארז, מבחינת הטריוויה מעניינת, אתה תאהב. כל הנהלת הפועל חיפה דרך אגב, עשתה פה איזשהו דיון בהפסקה, אף אחד מהם לא אהב את מה שהוא ראה ב-20 הדקות הראשונות, נראה איך יהיו 20 הדקות האחרות. עכשיו, זהו מקולום. איזה מהיר זה סי-ג'יי מקולום, זה מהיר, זה זריז, זה מדויק. מי זה סי-ג'יי מקולום? קנדל מקולום. סי-ג'יי מקולום זה של הלילה, מה שאתה אומר. סי-ג'יי מקולום זה שכנראה לא ישחק היום במדעי ניו אורלין. בלתי ספורטיבית. שוב פעם מערבב זה כמובן קנדל מקולום, הכי מהיר בביזנס. מה אתה אומר, בלתי או לא בלתי? בוא נראה. בטח, תפס אותו. אבל למה? מה זה? כדי שלא ירד להגנה בזמן, לא יעלה להתקפה בזמן. לא תופס שחקן, כמו שאתה אין שיקול דעת בזה. אני אנסה להיכנס לראש של השחקן. של מה? תן לי לעקוף אותך. אדם אריאל. שלוש נקודות בסך הכל. כמה עונשין היו לו עונות טובות יותר לאדם אריאל, הוא על 57% מהקו לפני המשחק הזה, וגם במשחק הזה הוא כבר הספיק להחתים משם איזה פעם. שיזרוק מה שלוש, מה האחוזים שלו מה שלוש, אם אתה משכלל באחד וחצי. הנה מיילס, לשלשה. ריבאון נופל בידיים של ווילי וורקמן, עכשיו זה שניים על אחד, וורקמן שני כדרורים, הוא כבר בקרס, אבל מחזיר, פינקני מתקן. היה פאול על וורקמן 1000%. שאל, אלעד חסין את ספי שמש, למה זה לא פאול? אומר לו ספי, לא פאול. פאול. משמעית, יש פה עצירה, יש מגע. אפרופו, הרצליה הובילו ב... סליחה, רמת גן הובילו בהרצליה במחצית 47-32, 15. דומה מאוד למה שהיה. שם ההפרש גדל ברבע השלישי, ואז נעלם לגמרי באחרון. נראה לאן המשחק הזה עולה. זהו פיקני על הקו. משלים את המהלך. בואו נראה את האזורית של חיפה במחצית הזו. עוד פעם, שלושה מלפנים, שניים מאחור. יש המון היגיון בהגנה הזו, כי הפורוורדים מאוד אתלטיים, אבל רמת גן מזיזים את הכדור יפה.
סל ענק של אדם אריאל, אבל אני אשאל אותך שאלה אחרת. אם זה לא עבד חצי ראשון, למה לשחק עם זה בחצי השני? לעשות תיקונים, התאמות? אני מבין מה אתה אומר, אבל גם אימא האישית לא עבדה. אופה, בוינטון. הנה, הוא ממשיך. 33 מרים את הידיים. נסה להשיג את המומנטום, את העצירה, להעט את הקצב. קצת אולי שישחקו פחות פיק אנד רול. איזה פחות פיק אנד רול. איזה קלות, איזה קלות, איזה כדור. הכי פשוט, ואתה נותן לסטיבנס בתוך הצבע, הוא כבר ידע לעשות ממתקים. וורקמן מבקש את הפיק אנד רול מפינקני. הקולע עושה ממתקים והמוסר זה סוכריות, אני אתרגל. בדיוק. וורקמן יפה מאוד עם יד ימין ארוכה. יש משהו אחר כבר בשפת הגוף של הפועל חיפה בפתיחת המחצית הזאת. למרות שההפרש נשאר אותו הפרש. קרה איזה קול. ירשון ייכנס תכף בצד החיפאי. הפועל חיפה תארח ב-11 לחודש את הפועל ירושלים, ואז תתארח בגנר אצל גלבוע גליל. הנקסט של רמת גן הוא בחוץ מול גליל עליון. בליגת אלופות בין לבין, ואז בבית תארח את הפועל באר שבע דימונה. טיים. בין לבין זה מראה, כמו שחולון עם גוקי הזה בון. נכון, זה קורה ביום רביעי ה-13 לנובמבר. המגן עם ניצחון אחד בינתיים ושני הפסדים ב-BCL. בון עם מאזן הפוך. כן, אמרנו, אני מעריך שהמשחק נגד ריגה זה מה שיקבע מיתי השלישית שתעלה לפלאים. וורקמן דופק את השלשה מהפינה שם. דברה של סטיבן. וורקמן יעלה אחרת, אתה יודע, גם התקפית, גם הגנתית. נראה יותר טוב במחצית הזו, מחצית. בסך הכל אנחנו 2:40 פנימה. וורקמן זה שחקן שמאוד אהבנו, אתה זוכר, הוא הגיע לארץ, גליל עליון, ואז להפועל תל אביב. מצד שני, לא התקבע באף קבוצה לאורך שנים. אתה יודע מה, דווקא בחיפה, אבל דווקא בצד השני, במכבי חיפה, אם אתה זוכר. בטח. היה בעונות טובות. ואז ירדו ליגה והוא נשאר ועלה איתם ליגה ואז ג'ף רוזן ויתר עליו ואז הוא עשה עונה מצוינת בחולון והלך להפועל ירושלים מספיק גם לרדת לליגה השנייה רעננה והנה חזר להפועל חיפה לצד השני של המתרס בעיר הפועלים יאללה תזיז ובקסקרין תזיז ובקסקרין טיילר ביי מזיז אבל בלי בקסקרין אז צריך לעשות צווינג ולקבל חסימה זה הוא עושה פוסט-אפ על קרופורד עכשיו 4 שניות, 3 שניות תזרוק ניקי דרור עם סביבוב בלי נקודות הריבאונד של פינקני והנה ההפרש הוא חד ספרתי זה לא היה מזמן ליגת ווינרסל מספקת הפתעות כמעט בכל מחזור כמעט בכל משחק וגם תוך כדי משחקים יש לא מעט מהפכים, אז אולי הסיסמה הזאת עושה רוח גבית להפועל חיפה. רגע. אולי. אני יודע שאתה מספק דרמה. גם דרמה. דרמה זה ערוץ הספורט מספק. אוקיי. לא, כי אני שומע את קולך שם בפרומו המפורסם הזה, אבל אני חייב לשאול שאלה. אני יצאתי ביום שישי מנס ציונה במשחק של גלבוע, ואמרו לי שמכבי רמת גן מובילים 22 הפרש. אני מגיע הביתה, אני רואה מאון לאון. איך לא הייתה הערכה במשחק הזה? שמה, יום חלש במשרד? לא, התנופה הייתה כל כך גדולה שאי אפשר היה לעצור אותה. אוקיי. גם התנופה עכשיו של הפועל חיפה היא תנופה שאין להקל בראש אם אתה אנשי רמת גן, כי בוינטון יכול להוריד את ההפרש עוד קצת, זה חחורת לקרופורד. כדור החוזר נופל בידיים של מקולום. הוא ישיר לכולם השן. שהוא מהיר. עבר על הרצפה, מייל זה אומר שלא זריקות. אומר לו רייניש. ואנחנו עברנו הרצאה על זה מספי שמש. בדיוק על הנושא הזה, שינסו בכלל להוריד את זה, לנקות את זה, כדי שלא יהיה בכלל ספק, אלא אם זה סוף שעון, סוף משחק, שאין לך ברירה. הרי שחקנים לא זורקים מהעמדה הזאת. זה כאילו לנצל איזה לקונה ולעבוד על... לקונה, אהבתי את המילה, לקונה מטאטה. 6 דקות לסיום הרבע השלישי. רק הזה מרגיש שהוא מתעורך לרוח חדשה, בטח עם ניגוד הכדור הזה של מקולום. מקולום, 5 נקודות, 5 אסיסטים, 5 ריבאונדים, 4 אסיסטים.
חסר הסקורינג שלו אולי מבחינת רמת גן. עד שני מובילה פה בתשע. אל תשכח שיש לנו לספסל את אובר. גרשון, זה הולך לבי. ביקני רחוק מן הסל. גרשון, עם החדירה, עם העבירה. הולך לקו לזרוק פעמיים. להתחסים מרוצה. כי מרוצה, כי כדורסל של פורוורדים וגארדים. מבנה של שני גארדים, שלושה פורוורדים, שני חיתוכים, נכנסים לאיזה פיק אנד רול, הכדור זז. אולי קלה העונשין הכי טוב אחוזית של הפועל חיפה, עמית גרשון. מקווה שאני לא מנכס אותו פה 88 אחוזים עונתית. המשחק הזה כבר הצליח להחתיא זריקה אחת מן הקו, שאומר ש... פחות מספרית, לא אמור להחתיא עכשיו כמה זריקות. מדייק פעמיים, והנה ארז. שבע הבדל. לאט לאט חוצבת את דרכה חזרה למשחק הפועל חיפה שכבר הייתה בפיגור כפול. סטיבנס הולך למיילס שהולך לאריאל שזורק ממרחק ימינה מדי. ולוורקמן על הריבאונד. ברנר רוצה עצירה, חיפה רוצה עוד נקודות, פנימה יפה מאוד לפינקני. קרה עליו. כדור טוב מאוד. הוא מצוין. כי הוא נתן לו בדיוק לצד הפתוח, לצד שאין עזרה. מי זה המספר 4 הזה שם ביציע? 24? 24. טוב, מיילס יורד. גם מקולום. זמן מלמד ואובר. מבחינת ברנר. פי רוצה את הכדור על סטיבנס, מקבל. נשאיר את הקטנה הזאת לבוינטון, אבל קרופורד קרוב. מספיק זמן על שעון ה-24, בוינטון מודע לעניין הזה. אבל מרים את השלשה וצולף אותה, והמשחק הזה הוא משחק חדש. 55-51. דקות גדולות של הפועל חיפה. לא פחות מגדולות. קרופורד, איזה יופי. איזה יופי, איך הוא מגיש את הכדור. איזו נאיביות, אבל זה פיק אנד רול בצד השני, אם נוכל לראות את זה עוד פעם. משחק טוב לקרופורד, 11 נקודות. בוא תראה, זה פיק אנד רול בין ווקמן לגרשון. אוקיי, אני מבין את גרשון שלא רוצה לעשות חילוף ולקבל את המין סטיבנס. אבל אתה יודע מה, אם קרופורד הוא לא איזה דרייבר, אתה אמרת את זה בפוזיישן הראשון באמת? של המשחק. קצר. זה מנזיל. זה מנזיל. מנזיל קלאסי, כי הכדור קיבל את הבאונס. אה, בדרך החוצה הכדור. בבקשה. 4-4-4 לסיום, הרבע השלישי. רבע מעניין, אבל מכבי רמת גן חוזרת יתרון של 7. בי רוצה להוריד את זה ל-5. משהו אצלו היום לא משויף. אובר. עוד עבירה קרופורד צוחט. ועוד פעם הוא הולך אל הקו. איך הוא רואה את המגרש, אובר. איך הוא רואה במשחק המעבר לדחוף את הכדור לקרופורד, שאנחנו זוכרים, אמרנו את זה, בחולוני היה רץ במעבר לפוסט-אפ. רקע הקהל של המגן, נפסות. קצת שקט בקמבק הזה של חיפה. 12 נקודות לקרופורד, 13, סליחה, 3 מ-3 מהקו, דיברנו עם שני אסיסטים. שחקן הכי ותיק במכבי רמת גן, באמת, יחידי שככה איתו פחות או יותר באותו גיל זה אמין סטיבנס, בני 34. בוינטון, לא מדויק, והנה שוב ההפרש שיכול לעלות לדו ספרתי בחסות האיש עם הכדור. קרופורד עם 5 רצופות, נותן את זה עכשיו למלמד, מפרגן לאדם אריאל. והנה, הופ, קפץ לו ההבדל ל-12 בדיוק, כמו שהמחצית התחילה. 8-0 ריצה, היה 55-51. 8-0, אדואן, בשלשה, ועוד זוגיה. ושלום, שלום. זה הקבוצות עם 7 שלשות כל אחת. דווקא החוץ של חיפה טוב יותר, 7 מ-20 מול 7 מ-23. אובר נכנס, סידר את העניינים. עד משמעית. בוא ניתן לזה כותרת הכי פשוטה שיש. איך עושים את זה? לא, הוא ממש טוב. הוא ממש טוב. אינסטנט.
לא לוקח לו זמן להתחמם, להיכנס לעניינים, כמה פעולות טובות. עכשיו הסדר על כנו והשקט. יוצאים הרמת גני. חמישים מפגשים נערכו בין השתיים בליגה הבחירה, מאזן הוא 27-23 לטובת רמת גן. אגב, הרוב המכריע של המשחקים מסתיים בניצחון של הקבוצה הביתית. אני לראות אם הסדר נופר פה במשחק הזה. מה שכן, רמת גן יכולה לקבל מתחילת הרבע הזה, זה שאפשר. אפשר לחזור. קצת קשיחות בהגנה, יותר דיוק בהתקפה. עוד הרבה, הרבה, הרבה זמן. ליגת ווינר סל, גם אחר. מכבי תל אביב. בהיכל מנור המבטחים. גליל עליון. מול גליל עליון. בפעם השנייה, מכבי תל אביב משחקת תוך יומיים. באולמה הביתי מול קהלה הביתי. אמנם עם הגבלות מסוימות של פיקוד העורף. אבל בכל זאת, כל מי שדיברתי איתו אתמול מאנשי מכבי תל אביב, אמר, זה ככה כמו איזה כוס מים למישהו שצמא. גליל עליון על הכיפק, מפתיעים, חוברים, צביון ישראלי. כן, גוני ישראלי, בלי בית כמובן, משחקים באנר בוקס בחדרה, מחר יתערבו בתל אביב. ארבע שניות להתקפה של חיפה, אז פינקני מרים! פינקני צולף, שעשה חשובה מאוד להפועל חיפה. עושה שהפינקני בהפועל ירושלים פעם? אד פינקני. אד פינקני, אז הנה, בבקשה, יש לנו עוד פינקני. גם זה ביגאי, אבל ההוא היה קצת יותר ביג. כן, ההוא יותר ארוך. קרופורד, לפינה לאריאל. אריאל זה גאנר. איזה גאנר. זה כדור שאני לא יכול לראות. כי העמדה שהוא היה, הזווית היחידה שהוא יכול למסור זה מקביל לקו הבסיס. זה מה שאלת חסין לא אהב, ויהיה עכשיו חילוף. הוא במחתי, אבל לא שכחנו שטיילר בי איבד עוד כדור. שבעה איבודי כדור. יופי גרשון, הולך עם היד החלשה. סף מהירות, נכנס לפיק אנד רול מהר. עשר הפרש, רמת גן. שתי דקות 50 לסיום הרבע השלישי, רוזנבאום תכף ייכנס לצד אחד, בנייה שרור בצד השני. שרוזנבאום היה צריך להחליף את עמית גרשון על הטעות ההגנתית, אבל הסל הזה מעלה מחשבה מחדש. הוא במחליף מסירות פעמיים עם אריאל, שמרים בכל זאת. שמאלה מדי, בריטון על הריבאונד, פינקני כבר מתמקם בתוך הצבע, הכדור הולך לגרשון. גרשון רוצה את הפוסט, עכשיו הוא מקבל את אדם אריאל. סוף סוף ביי עושה את הדבר הנכון. זה השחקן שאנחנו מכירים, מנצל את האתלטיות שלו. אבל יפה היה לראות את גרשון, אומר לו, חביבי, יש פה מיסמץ', לא חשוב, מתקבל, אל תבוא אליי, רד למטה. אובר. אריאל, יופי לסטיבנס, יופי למלמד! איזה יופי זה כדורסל כשהוא מסוחק ככה, כשהוא מבוצע ככה פשוט. אנחנו מדברים הרבה על סבלנות בהתקפה, וראית פה סבלנות בהתקפה, עוד מסירה ועוד חיתוך. פשוט. אנחנו רוצים גם סבלנות בהגנה, זה חיתוך לקחת אותו, לקחת אותו, לא להירדם, בואי דון. או, להירדם זאת מילה זה המפתח. מלמד זיהה את החרוף של ההגנה החיפאית. פינקני, מקפיץ עכשיו את מלמד כדי לקחת אותו לסל. מגע, מגע. פינקני במחצית הזאת עובד, ברבע הזה עובד יפה מאוד. לא כבר 11 נקודות על 6 ריבאונדים. ושוב רק 8 לרמת גן. הנה אובר. הזיז אותם שוב לאזורית. רוצה להימנע מפאול קבוצתי שיסדר קליעות לרמת גן, אבל יסדר קליעה בפינה. יש עבירה, יש חילופים. סטיבנס, חג שקט במונחים שלו, למרות שנתן פה כדור נהדר למלמד מקודם. און בול, און בול היה. עכשיו, כן. און בול. זה מתקשה לראות את זה. מאה שרור חוזר. ברמת גן. אדם אריאל גמרו בדקות טובות. 57% עלו, תן לי דיווח מה... עלו ל-75.
13 נקודות אדם אריאל. שמע, עד כה לפחות, אולי העונה הכי טובה בקריירה שלו. מה, יש הבדל גדול שאתה מסתק בפועל ירושלים או הפועל תל אביב, פעם אחת. פעם שנייה הוא כבר היה בה, אתה יודע, ראשון לציון היה במכבי אשדוד, היה בקבוצות, באו לו עונות טובות, מכירים אותו. ביטחון, בנוי על הקליעה שלו, אבל עבד על המון אלמנטים במשחק שלו בשנים האחרונות, והפך להיות שחקן ליגה מצוין. חד משמעית, אין ויכוח. ביי, לרוזנבאום. דווקא על קולה הטוב מהפינות רוזנבאום, הפעם זה הולך חזק מדי. אנחנו מתקרבים לעבר סיום הרבע השלישי. עם 10 הבדל לרמת גן. סרור מתחת לסל, כדרור אחד, בא פינקני ולוקח לו. לפי דעתי כדור הפוך. נכון. כי הכדור התגלגל על הרגל של סרור. אם אנחנו צריכים לקבל לו טכני זה הרחקה, זה שהוא צריך להיזהר איתם. הוא כבר לקח את ה... צ'אלנג' שלו. 8 שניות להתקפה של רמת גן מעכשיו, שם מנה רק 5. רופר חייב לחשוב את הבת, כבר הזמן, זורק, נלוח, בחוץ. כדור אחד. כמו שאלת חסין אומר לגרשון, כדי להוריד הפרש של 10. קראת הירידה להפסקה בין הרבעים. נאו. הנה הפיק אנרול הגבוה. גרשון. גרשון, לפינקני, עם המבט, עם השלשה, פינקני. שנייה שלו כבר ברבע הזה, בכלל יש לו 10, 11 נקודות ברבע הזה. האם... ככה גם תסתיים המחצית, או שהולך ברנר עם מקולום שישרוף פה את המגרש בשלוש שניות וחצי? צריך להגיב אל התחסין, כי נכנס פה איזה בחור מהיר, שיכול לחצות את ה... על כך הוא נכנס מקולום, אז הנה, שם עליו את רוזנבאום. עבירות לתת אין. שלוש שניות, שתי שניות, תראה את מקולום, פנוי לשלשה! בחוץ. גרשון. מתי הוא היה רכז פעם? בהפועל ירושלים. ואצל מי? אצל אורן עמיאל. לא החזיק כל כך מים הסיפור הזה. ועכשיו מקולום, הוא יהיה יותר מהיר מכולם, סמוך עליו. אף אחד לא ישיג אותו, גם לא גרשון. תראה איך הוא לוחץ אותו, תראה איזה יופי הוא לוחץ אותו. הנה עוד איבוד כדור. שמוליק ברנר לא פרייר. לא פרייר. קודם כל הוא היה ככה גם הוא, כרכז הקנתי. והוא יושב על קנדל מקולום ומעודד אותו. הנה, אנחנו רואים את זה בצד שמאל. הוא מבין שהם בלי רכז כרגע, וצריך ללחוץ. איזה יופי שזה קורה ליד המאמן ממש מטר. ואנחנו אמרנו עם איבודי כדור, אנחנו מסתכלים חיפה עם 13. בדרך לממוצע של 17. מיילס בדרך לשלשה נוספת. אין אין אאוט. ריבון של וולקמן. ביי. אמור רוצה שלשה. שמאלה מדי, מה זה היה מסירה? לא הבנתי. כדור חוזר אליו איכשהו ומעט בורח לו. אבל כן בורח לרוזנבאום, והנה שלושה מול שניים. זה נגמר עם איסי המייל, זה פסק זמן של חסין, כי כל הניסיונות עולים בתוהו. ראית את רובר חיפש מסירה? רק כשהוא ראה שכל הזוויות סגורות, אז הוא נתן איזה דחה לקטנה לריבוע הזה, לא צלח, אבל היה שם ריבאונד התקפה. נשאל אותך... From the top of your head, למי חסר נתון אחד, מספר אחד באחד הנתונים לדאבל דאבל במשחק הזה. וואי, וואי, וואי. רוצה להגיד לי אובר, יש לו אסיסטים בנקודות. לא. לא, אני מעלק, אני בסטטיסטיקה, אתה יודע, זה חדשה. היא קרוב ריבאונד אחד מדאבל דאבל. ווילי וורקמן. ווילי וורקמן? 10 נקודות, 9 ריבאונדים. בלי שנרגיש. עזוב, יהיה לו את זה ובהתקפה בקלות. עובד יפה מאוד. סטיבנס, 8-4 בסך הכל. זו הזריקה. זה המיילס. בשקט, בשקט.
אחד משלושה שחקנים במשחק הזה עם 14 נקודות, יחד איתו אדם אריה ברמת גן, ופינקני עם 14-7 ריבאונדים בצד של חיפה. פינקני מספק את הסחורה, מספק את המספרים לפחות, וגם בהגנה עובד לא רע, כי הוא רוב הדקות שהוא על הפרקט הוא שומר על אמין סטיבנס, כשסטיבנס על המגרש, לשמור בין... את סטיבנס זה לא פשוט. נע בין העמדות, גם 4, גם 5. קליעה. שתי שלושות דפק פה, 4.5, ותראה איך הוא שומר עכשיו. מקולו מנסה להרביץ לבוינטון, והולך לגרשון, שלושה עליו, משאיר לפינקני, פינקני! הוא גם מספיק חזק בשביל לחטוף בומבה ועדיין להניח עם טאץ'. הייתה כמה יותר נוח להעמיד גרשון, לצאת מחסימה שרודפים אחריו. נתן כדור גדול, שלושה רצפו אחריו. הוא מזייף השחקנים, יודע איך לתת את הכדור לפינקני. 16 נקודות לפינקני. הוריד את ההפרש לאחד ספרתי, מחתים מהקו, הריבאונד, חוזר לאדומים, או לסגולים, או לבורדואים, בוינטון, למה? כי ביי לא עשה הרבול אחד, אז הוא, איך אומרים, התקנה. לא מבסוט היה ברנר מהחוסר הריבאונד אחרי זריקת עונשין. בוינטון זה 9, עם שני הרבולים ושני עיבודי כדור פה על החצי, זה משחק ששלוש הפרש צריך להיות. אובר, פנימה לסטיבנס. כמה אסיסטים יש לאובר? הרבה זה... שבעה, בלתי שמונה כבר. פינקני, בפינה מוצא יפה מאוד את רוזנבאום. לא מדויק, מקולום, איך הוא מפעיל עבירים. חשב שיש לו עבירה ביד, אבל לא היה לו כלום. והנה רוזנבאום נדחף קצת. דחף אותו מייץ. נכון. סטיבנס דחף שם, וקולום עכשיו עושה עבירה ברורה. בסוף יש משחק לנצח. עוד 8 דקות. רמת גן תעשה הכל כדי לא להסתבך. אבל אנחנו מקבלים במחצית הזאת התחושה שחיפה יכולה. כן, אבל לא... אני אגיד חי... אופה. איזו חטיפה של מקולום. אז מקולום שהיה מבחינת סבירת נקודות לא כזה פקטור בחצי הראשון, הוא כבר על 9. 6 ריבאונדים ב-4 אסיסטים. פינקני נותן את זה לגרשון בצדק. רוזנבאום היה שם במקום בשביל הפוטבק הנאה הזה. עוד מוקדם לדבר על זהות מנצחת, אבל אם שתי הקבוצות תחלף נסלים ואו החטאות, רמת גן, תרשום ניצחון. איזו חסימה של פינקני, וולקמן עכשיו, רץ קדימה, משאיר את מייץ על הגב, נותן את הכדור הזה למי? אובר עושה עליו עבירה. אתם, נתנו לכם את השקט כדי שתשמעו את אלעד חסין, אומר לספי, למה זה לא בלתי? נתן לו מכה בפנים, וזה ספי אומר, כי לא היה בלתי. מה אתה רוצה? בוא נראה. הלך לכדור. בעיניים, אבל אוקיי, הולכים למוניטור, זה יפה. אנחנו ננסה להראות לכם ולשופטים אם הלך לפנים או לא הלך לפנים. בוא נראה. שימו לב, תכף אובר ייכנס לתמונה, הנה. כאילו המגע הראשוני לכאורה לפנים, אבל בסופו של דבר הלך לכדור. ואי אפשר להגיד על אובר שהוא שחקן מלוכלך או משהו כזה. קולום מקבל עכשיו טיפול. אלה חדשות לא טובות לרמת גן, אבל מקווה בשבילו זה לא משהו חמור במיוחד. קרופורד על הפרקט עם אובר, עם מיילס, עם סטיבנס ועם אדם אריאל. אחת הסיבות שההפרש ירד זה כי מקולום לא ניהל את העניינים כמו שצריך. בפעם השנייה לא, בהרבה יותר קל, כי הוא שחק ליד אובר. גרשון, שלושה איתו, מחתי. תניח, תניח, אז תיתן כזה, תניח.
ההגנה עכשיו. נאט עובדת, אובר, למייל. רוזנבאום, שולח אותו לקו. מסירה או קליעה? אני אגיד לך יותר מזה. מסירה או קליעה, תסתכל. אני אגיד לך יותר מזה. קודם כל, עבירה ברורה, שתי ידיים על הגוף, תוך כדי תנועה פנימה. אבל הוא הסתובב, סובב אותו, איך הוא יכול לקרוא? אני לא יודע. למה אתה מחליט? מי יכול להחליט שזו הייתה באמת מסירה? לא בטוח שאפשר להחליט בצורה כזאת ברורה. איך אתה עם ללכת עם... קח את זה, קח את זה. מי מוטבי? יש לנו את גילי המקצוען עם נדב. תגיד, איך אתה רוצה שיקרה ככה? מה, אנחנו משחקים צוקרה? אם הוא לא נוגע בו, הוא זורק לסל? בגלל שהוא הצליח לסובב אותו. לא יודע. גבולי, ואני הולך עם השופטים בעניין הזה דווקא. פוינטון, יופי לרוזנבאום. חייב לקבוצה שלו שלושה אחת מהפינה, אבל רוזנבאום היום... זו הפינה הזו, השמאלית. 0-4. מצד השני, סטיבנס. נותן את האלכסון. רופורד משתלט על הכדור יפה. אובר, תקל שם ה-24, כתוב עליו 8. איזה יופי, אבל לא מצליח להרים זריקה. רגל. תקבול, 14 חדש. חילוף אדום. איפה יאנג, תגיד? פתח את המשחק הזה מצוין. עכשיו הוא חוזר. היחידי עם ארבע עבירות, זהו באמת יאנג, שבעטייה של העבירה הרביעית באמת היה לספסל אולי קצת יותר מדי זמן כי המשחק נגמר, וזה רועי אובר בגדולתו. מזהה את הסיטואציות, מושך את המגן השני אליו, רואה את הרולר, אבל לא בא שום בן אדם, לא המרכז במרכז הצבע. עוד איבוד כדור. בוא נגיד ככה, עוד אחד. וזה הממוצע. מניין איבודי הכדור הוא 16 מול 8. וזה חד משמעית מצביע על ההפרש. נראה ברבע הזה 5 מול 0. מבחינת איבודי כדור. איך אתה עם להשאיר את גלינת על הספסל? 5 זרים, 4 נרשמים כל משחק. אתה לא יכול על מקולום לוותר, גם לא על סטיבנס. הכדור הזה אדום. אם חיפה רוצה לעשות פה בלגן, זה הזמן להתחיל. פינקני על אדם אריאל, זה בדרך כלל טוב. בזריקות זה שווה. הלאה, קח את זה. בבקשה, זה היה... הוא רמת גן. אחד מהם הוא רמת גן. אנחנו עם המחזור החמישי בליגת ווינרסל, אבל המשחק הרביעי בסך הכל של שתי הקבוצות הללו, הכי מעט בליגה עד עכשיו. משחקים עם מכבי שלהם, אחד בגלל גמר גביע ווינר, ונדחה, במחזור הראשון, והוא זז. אפרופו גמר גביע ווינר, מכבי רמת גן תהיה שם. 17 בנובמבר, לפני פגרת... עם מכבי תל אביב, כן. לפני פגרת הנבחרת. זה בצוק העיתים, בעיתות המלחמה, נאלץ הגמר להתרחק משמעותית מכל השלבים שקדמו לו, אבל אתה יודע, זו מסורת וזה תואר, וזה נחמד יהיה לראות את הקבוצות טובות שהגיעו לשם בצדק, נלחמות על גביע, עוד צלחת, זו עבירה של מייל. זו עבירה של מייל, עם... השופט בעניין הזה והשריקה לעבירה. הנה יאנג, אריאל יורד נמוך, יאנג לוקח אותו לסל, ניסה לסחוט את הפאול, לא יצא לו מזה כלום. אובר ממהר בצד השני, הכדור הולך פנימה לסטיבן, נשמחתי. דרך אגב, סטיבנס עם 12 נקודות כבר, כן? ולא שהוא חס וחלילה באחד ספרתי. פוינטון, זריקה שטוחה מדי. סוחב רגל, אני אומר לך, הוא סוחב רגל.
אובר. ריבאונד רביעי על 8 אסיסטים ו-5 נקודות, כולן במחצית הראשונה, הרבע הראשון. סטיבנס נסחב שם על ידי יאנג. פאול חמישי. כן, מסיים את המשחק. ראית כמה ניסיון יש להאמין סטיבנס, איך הוא נועל, הוא גורם לך כדי שתנסה להיכנס לפניו, קח את זה פה בנקי, תסתכל. הוא ממש כפוף בעמדה, מוכן לפגוש את הכדור, בטח שפאול. 9 נקודות שקטות מאוד של יאנג, מאכזב שלו בסך הכל. הנה אריאל, סטיבנס רוצה בפינה, אבל קרופורד חופשי בצד השני. אלעד חסין ידע שהשלשה הזאת נכנסת, זו שלשה תשיעית כבר לרמת גן. 9 שלשות יש גם להפועל חיפה, ליאנג, פרטנים שלו אומרות הכל, כי ההפרש מאמיר לו ל-17, כזה עוד לא היה. מסירה. עוד חטיפה, והנה סטיבנס ילך לעוד 2, עם זה! התפרקות מוחלטת של הפועל חיפה, מכבי עירוני רמת גן, השתלטת, אמין סטיבן, 14 נקודות, אתה יודע. היה לו... כך, ראית עכשיו מה אדם אריאל עשה? הוא שחק את הפיק אנד רול וגרם לבויטון, לכאורה, כי הוא חשב שמשחקים רק על הסטרונג סייד, הכניס אותו לאמצע, ואז איזה נו לוק לפינה מצא את קרופורד, איזה יופי של פעולות של אדם אריאל. השתלטות, להשתלטות של רמת גן, ברבע הזה התוצאה שלו ערז, 16-4, 4 נקודות, קולעת חיפה ב-6 דקות, למי שדאג לדאבל דאבל של וורקמן, שלא ידאג, 10 נקודות, 10 ריבאונדים, שלא ישנה יותר מדי. הנה מבט על המספרים, ברבע הרביעי, 2-10 מהשדה לחיפה. 6 עיבודי כדור על 2. זה הסיפור. מעבדים, כדווים, זה עלה להם 8 נקודות. 4 דקות ורבע לסיום המשחק הזה. לפעמים הפרצוף לבד אומר הכל. אמרת לי התוצאה ברבע הזה, 16-4. 33-13 היה במשחק ההוא בהרצליה בצהרי יום שישי. 33-13. כן. אנחנו בדרך? אין דינה של הרצליה כדינה של הפועל חיפה. על אף ולמרות שמשחקי היום קצת משווים בין הקבוצות או תוצאות משחקי היום. יום כזה של ביי, גם הוא לא זוכר. 7 נקודות כן, אבל 7 עיבודי כדור. עם 3-11 מהשדה. בעייתי. בני עשרור, הטעיה, סיבוב. עד לבי שמדפיק לו את החסימה של המשחק. עד השני רוזנבאום. 4 נקודות שקטות לרוזנבאום. גם גרשון ביום לא טוב. שוב בי, מתעקש, מכריח, זריקה קשה. לא פוגש את שום דבר. בעוד 3.5 דקות ניצחון באמת מרשים. גם אלעד חסין יודע שמכאן הוא לא יוצא עם ניצחון. אדם אריאל, יש לו זמן. אדם אריאל, איזה מכונה הוא נהיה הבחור הזה, מכונה. הייתה לו מחצית שנייה שקטה מאוד, הוא כבר על 17 נקודות, עם 4 ריבאונד, עם 4 אסיסט, זה 3 סירית של רמת גן, אדם אריאל עם 3-6. צובל נכנס, ביי, לא מוסר לאף אחד. צוברי אתה רוצה להגיד? כן מוסר, לרוזנבאום, נו, אולי 3 מהפינה. זו רק מהפינה הזו, השמאלית פה. גרשון, אולי 3 מהפינה השנייה. לא התייחסנו לזה במהלך השידור. כל חיפה יש בעיית פציעות, בעיית פציעות והחלפות שחקנים. הנה גם אפילו בי עכשיו יוצא. גם אדם אריאל מקבל תשואות מהקהל בצדק. חסימה להסתכל עם 5 ישראלים, אבל מי שחסר לו היום והיה לא רע במשחק כמו שאני מקבל מנובמה זה הבקאפ פוינטר שלו, קלינו יוביץ'.
ילד שנפצע, קנה דקות, אבל באמת הסיפור זה מכבי רמת גן. עמוקה, מחוברת, הבית קשה מאוד לנצח אותה פה. שלשה של רוזנבאום. כן, הגיע בסוף. הוא היה אאוט, שקעת טיפה מאוחרת. הנה פי על הספסל, אומר יאללה, מתי נגמר פה המשחק הזה? גם הוא ראה את שון דליד מאבד כדור, בן 17. קבל דקות ברמת גן, כבר 20 על הגב. פרור! זו חסימה. על קיל בטון, זה חומת ברלין? מה זה זה? משהו, מה? חומה סינית. אובר, פיצצו אותו על הגב שם, מה זה? שתי זריקות לאובר? לא, שברות לחיפה לתת. עוד שתיים. רואי אובר, 9 אסיסטים. רוצה 2 נקודות. הגיע סובל, מדפיק לו את המשימה. מעניין לדעת מה מצבו של מקולום. אנחנו אחרי זה נברר עם אנשי הצוות המקצועי של רמת גן. מה המצב? רמת גן ניצחו. מכבי רמת גן ניצחון ביתי שלישי. 20 על קריית אתא, 24 על נס ציונה. פה מתכתבת עם 20. כן, 18 על קריית אתא, גם פה פתוחה, משכנעת, עמוקה, מרגישה נוח בבית. ומרגישה שפספסה להישאר עם מאזן מושלם מול הרצליה. אבל אולי, כמו שאמרת, תלמד מהטעות ההיא, לא להיות סמוכים בהפרש נאה, גם בכניסה לרבע האחרון. שלמת את המשהו. מגלית, שמציג לו, בצד השני זהו שניידר. שרור. נאבד. זוכר את ה-17 ריבודי כדור של הפועל חיפה בממוצע? היה המספר שלה גם היום. דקה אחרונה, זהות המנצחת ברורה מזמן. האם אנחנו רואים 10 ישראלים על הפרקט? כן, אותי אם אני טועה. סובל הוא מתאזרח. וורקמן זה גם מתאזרח. וורקמן זה גם מתאזרח, אבל כן, ישראלים. רוזנבוים זה גם מתאזרח. נכון, כן, כן. סרור זה גם מתאזרח, מה פעולה? פעולה אתם נחשבים מתאזרח. זה נשאר חוץ לארץ. אלכס סובל מאוניברסיטת מידלברי, גם ב... סייקרד הארט, סייקרד הארט. אם לא שמעתם על המכללות הללו, זה בסדר? אוניברסיטאות קטנות. אבל משחקים שם כדורסל. ומגיעים לארץ ככה. דאבל דאבל אמרנו ווילי וורקמן, 10 נקודות, 11, 10 ריבאונדים. אתה חוזר לקבוצה שלו, ש... נחזור עם הרבה גירודים בראש לגבי איפה טעינו, מה לא עשינו, מה נוכל לשפר. חמישים שניות לסיום המשחק הזה. דלית, בן 17. אמרנו, נעביר את הכדור הזה למלמד. סרור, נשאיר את האנדו. דלית. מאבד כדור, רוזנבאום חוטף אותו יפה, רואה את עמר ברחוק. מעדיף את שניידר לשלשה, שניידר! חבר'ה שלו מבסוטים עליו. בואנה, משחק ארז של 21 שלשות משותפות. לא קורה בכל משחק. אנחנו עם פוזשן אחרון. לרמת גן לנסות לעשות פה נקודות. שניים על סובל, על שניידר. ארז, לאן? שום מקום. והנה חיפה רוצה עוד נקודות עם שניידר, עם הצד בחצי הזה, מכתיס. סובל מתקן.
מתחיל רחוק. והמשחק הזה מסתיים עם 10 הבדל, נקרא לזה משקר, שורה תחתונה, 89 מכבי רמת גן, הפועל חיפה 79, וצריך לומר...